אוקיי, החברים שלי, שלום לכולם, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. מה שלומכם? הכל בסדר? איך אתם? איך אני? הכל ברוך השם, תודה לאל, באתי מעבודה הרגע, וקיבלתי מתנה מאבא שבשמיים, מתנות קטנות, שלמעשה בשבילי מאוד מאוד גדולות. אנחנו נראה הטלה, להקה קטנה ומתוקה, שיש למה את עלייה על הגוף ההורים, הזכר הוא בלו דיימונד, טיטניום, תוצרת מרחב אסיה, והנקבה מימין אשתו, תוצרת בורא עולם, בהשגחה שלי, נולדה פה. הזוג עשו כבר כמה וכמה הטלות, יש לנו כבר מהם דורות המשך, יש לנו כבר את הגנטיקה עם דגים כחולים נקיים טהורים, יש לנו את הגנטיקה עם בלו סקורפיונים, יש לנו את הגנטיקה גם עם רטורקיזים מדהימים מאותו הקו. אז הנה, הם הפתיעו עוד פעם ובגדול, ותודה לאל, ואנחנו בעזרת השם נעקוב ונראה מה קורה עם הזוג המדהים הזה. שיהיה לנו בריאות, אושר, שמחה, אהבה, אחווה, ברכות, ישועות, פרנסות, הטבות מאבא שבשמיים, בשורות טובות, אמן, כן יהי רצון. ביי!